שלום לכולם, שמח להיות איתכם. לקראת שבת קודש, אז אנחנו אוהבים לדבר על פרשת השבוע. אז אנחנו היום נדבר על פרשת השבוע, פרשת תולדות. יש דבר שקשה מאוד להבין אותו, וננסה היום להתמקד בו ולנסות להבין את המשמעות שלו. יצחק אבינו אומר לעשיו, בבקשה, עשיו בני היקר, לך תביא לי מטעמים, תלך תצוד, תעשה לי מטעמים כמו שאני אוהב, כי אני רוצה לבוא ולברך אותך. הוא רוצה לתת לו את הברכות. רבקה, אשתו של יצחק, שומעת על רצונו של בעלה יעקב, על רצונו של בעלה יצחק, ומה עושה רבקה? רבקה הולכת וקוראת ליעקב, אומרת ליעקב, בוא תתחפש לעשיו ותיקח את הברכות. ואנחנו נרצה להתמקד בכל העניין הזה, לנסות להבין איך יעקב אבינו, שהוא מידת האמת, איך יעקב אבינו יכול ללכת ולעשות דבר כזה. איך יעקב אבינו יכול ללכת ולרמות את אבא שלו. אנחנו נראה גם שיעקב היה איש תם יושב אוהלים. ומצד שני, איך יכול להיות שרבקה אימנו הולכת ככה בצורה פתלתלה מאחורי בעלה? איך הדברים האלה נעשים? איך רבקה ויעקב מסבנים את יצחק אבינו? הולכים מאחורי גבו ומנסים לייצר לו מציאות שהוא יחשוב שיעקב זה עשיו כדי שיעקב יקבל את הברכות. אז בואו ניגש למקורות וננסה קצת להעמיק בעניין. קודם כל נקרא את הפסוקים. ורבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך, ואתה בני שמע בקולי, אשר אני מצווה אותך. לך נא אל הצאן וקח לי משם 2 גדיי עזים טובים, ועשה אותם מטעמים לאביך כאשר אהב, הבאת לאביך, ואכל בעבור אשר אכל לפני מותו. כלומר, רבקה היא האקטיבית, היא היוזמת, היא הפועלת, והיא פוקדת על יעקב ללכת להביא גדיי עזים כדי שהיא תעשה מטעמים, והוא יברך את יעקב. ויאמר יעקב אל רבקה אמו, אין עשיו אחי איש שעיר, ואנוכי איש חלק, אולי ימושני אבי והייתי בעיניו כי מתעתע, הבאתי עלי קללה ולא ברכה. יעקב אבינו לא אומר לאמא שלו רבקה, אמא, זה לא יפה לרמות את אבא, איך אני ארמה את אבא? זה לא הבעיה, יעקב לא מעלה את זה כבעיה. יעקב פשוט אומר לאמא שלו, זה לא יעבוד, כי אבא יזהה שאני יעקב, אני לא עשיו, עשיו הוא שעיר ואני איש חלק, אז לכן זה לא יעבוד הסיפור הזה. ותאמר לו אמו, עלי קללתך בני, אך שמע בקולי ולך קח לי, וילך ויקח ויבא לאמו, ותעש עמו מטעמים כאשר אהב אבי, ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב בנה הקטן. כלומר, רבקה אימנו אומרת לו, מרגיעה אותו, אומרת לו, תקשיב, הקללה שלך היא עליי, אם אתה תקולן זה לא אתה, זה אני. וגם בוא נעשה משהו בכל זאת מעשי לטובת העניין, בוא נשים עליך את אורות גדיי העזים, כדי שלא יזהו שאתה איש חלק, ויראו שאתה איש שעיר, ותיתן את המטעמים ואת הלחם אשר עשת ביד יעקב בנה. עכשיו, מוריי ורבותיי, אנחנו אומרים, הנביא מיכה אומר דבר מעניין. הנביא מיכה אומר, תיתן אמת ליעקב
חסד לאברהם. כלומר, הנביא מיכה אומר לנו שיעקב הוא מידת האמת. אז אם יעקב מידת האמת, איך יעקב רוצה לרמות את אביו? דבר נוסף, ויגדלו הנערים ויהי עשיו איש יוצא ציד, איש שדה ויעקב איש תם. יעקב מוגדר כאיש תם. מה זה איש תם? מה ההגדרה של תם? טיפש? לא. רש"י אומר, כליבו כן פיו, מי שאינו חריף לרמות קרוי תם. תם זה אחד שלא יודע לרמות. יעקב לא יודע לרמות, אז יעקב לא יודע לרמות, יעקב לא יודע לשקר, יעקב הוא מידת האמת. איך יעקב עושה את הדבר הזה? אז בואו נעיין בפסוקים. אומרת רבקה, אמרנו ליעקב, ואתה בני שמע בקולי לאשר אני מצווה אותך. מה כתוב? ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות, אשר איתה בבית ותלבש את יעקב בנה. יעקב הוא פסיבי. מי שפועל, מי שעושה, מי שיוזם זאת רבקה. יעקב כאילו הוא לא בתוך העניין, זה לא הוא. אז אם אנחנו שואלים איך יכול להיות שיעקב הוא איש אמת והוא תם יושב אוהלים, אז איך הוא עושה? הוא באמת לא עושה כלום. אמא שלו עושה לו את כל העניין. אבל מצד שני הוא גם לא מתלונן על הרמאות. הוא רק אומר, את יודעת אמא, אולי יהיה כאן בעיה לטובת העניין. טוב, אז באה רבקה ואומרת לו, עליי קללתך בני. אני לוקחת עליי את הקללה. מסביר הספורנו ואומר כך, עליי קללתך בני, עליי להיכנס תחתיך, אם תארה לך קללה. ושמעו ז"ל שעשה שלמה שקיבל הקללות. כלומר, היא אומרת לו, תקשיב, הקללה עליי, אין לך מה לדאוג, ככה היא מרגיעה אותו. מה אומר התרגום? התרגום אומר כך, ואמרת לאמי, עליי תמר בנבואה דלתום לא תאר עליו. התרגום אומר משהו מאוד מעניין. בני היקר יעקב, עליי קללתך בני. מה זאת אומרת? אני קיבלתי נבואה, אומרת רבקה ליעקב, ואני יודעת בנבואה שאתה לא תהיה מקולל, לא יקללו אותך. מתי הנבואה הזאת נאמרה לרבקה? איפה שמענו שרבקה קיבלה נבואה שיעקב לא יהיה מקולל? מוריי ורבותיי, זה מחזיר אותנו לתחילת הפרשה. בתחילת הפרשה, והתרוצצו הבנים בקרבה ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. רבקה יש לה הריון מאוד קשה בבטן. אז רבקה אומרת, אני לא יודעת מה קורה פה, נלך לדרוש את השם. אז השם אומר לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממאייך ייפרדו, וכו' וכו', ורב יעבוד צעיר. הצעיר לא יהיה מקולל, הצעיר יהיה שולט על הבכור. כלומר, בנבואה כבר רבקה ממנו קיבלה ויודעת שיעקב הולך לשלוט על עשיו. אז לא יכול להיות, אומרת רבקה, ליעקב שאתה תקבל את הקללות. כי אתה אמור להיות מבורך. אתה אמור להיות זה ששולט על אחיך הבכור עשיו. אם רבקה אימנו בעצם, עם כל מה שאנחנו מבינים פה, היא עשתה מכוח הנבואה שהיא קיבלה, אז רבקה אימנו הצדקת מנסה להביא את הנבואה לידי ביטוי. רבקה הצדקת מנסה לגרום לנבואה להתגשם במציאות. אנחנו גם מבינים ושואלים איך רבקה, איפה יצחק בסיפור? כנראה שרבקה לא אמרה את הנבואה הזאת ליצחק בעלה. רבקה שומרת את זה לעצמה, ורבקה מנסה להביא את המציאות, לגרום למציאות להתגשם. מה עם יעקב? יעקב גורר את עצמו. יעקב אבינו לא רץ לעשות את המשימות שאמא שלו אומרת לו, הוא גורר את עצמו.
איך אנחנו יודעים שהוא גורר את עצמו? תסתכלו טוב, כשהיא שולחת אותו, אז כתוב, וילך, ויקח, ויבא. אתם יודעים מה אומר הרד"ל? מה אומר רבי דוד לוריה? הוא אומר דבר מדהים. תשימו לב, וילך, ויקח, ויבא, זה מתחיל כל הזמן עם המילים וי, וי, וי. הוא עושה את זה בבכי, הוא לא מתלהב. איך אנחנו רואים שהוא גורר את עצמו? אנחנו משווים אותו לאברהם אבינו עם המלאכים. אצל אברהם אבינו עם המלאכים כתוב בלי סוף, וימהר, וירוץ לקראתם, וימהר אברהם האוהלה, ויאמר מעריד, וימהר לעשות. אצל יעקב אבינו אין מהירות, אין ריצה, אין זריזות. הוא גורר את עצמו כי אמא שלו החליטה שככה זה צריך להיות. והוא עושה את זה כי אמא שלו אמרה, ולא נעים לו להתחיל להקשות קושיות. הוא פשוט הולך במצוות אמו. אמא שלו רבקה נחושה, אמא שלו קיבלה בנבואה שכך יהיה, שיעקב יקבל את הברכות. אבל יעקב אבינו גורר את עצמו. גם אצל רבקה ראינו מהירות, למשל אצל אליעזר בבאר. מה כתוב שם בפסוקים? אז כתוב, ותמהר, ותורת כדה על ידה ותשקהו, ותמהר ותער כדה, ותרוץ. אצל רבקה ואליעזר בבאר, הפרשה של שבת שעברה, יש ריצה, יש מהירות. יעקב אבינו, הכל ככה גורר את עצמו. וילך, ויקח, ויבא, הוא נמצא בסיטואציה שמנוגדת לאופי שלו. הוא מידת האמת, הוא תמים, הוא לא יודע לבוא לשקר. אומר בעל הכתב הקבלה את הדברים הבאים. אין ספק שהייתה הברכה חביבה על יעקב, וכאשר ראה שהשעה דחוקה, במעט התמהמהות ישוב עשיו מן השדה, ויבא את המטמאים לאביו, היה לו ליעקב למהר ולהזדרז בעבד הגדיים במצוות אמו, אם כן אריה לקרא להזכיר מילה דזרוזה. אומר בעל הכתב הקבלה, צריך למהר פה בתוך הסיפור. יעקב לא מבין את הסיטואציה. אח שלך עשיו הלך להכין מטעמים, הוא עוד מעט יחזור. אמא שלך אומרת לך להביא מטעמים, יאללה קדימה, מהר, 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 לפני שעשיו יחזור. לא רואים פה מילת ריצה, לא רואים פה מילת מהירות, ויזדרז במצוות אמו. הוא גורר את עצמו, הוא עושה את זה באונס, הוא אומר, עדיף שעשיו יבוא, ואני עוד לא אספיק להכין את המטעמים. כי יעקב אבינו לא רוצה את זה. וגם, אנחנו רואים את זה, כשיעקב אבינו אומר, אולי ימושני אבי. יעקב אבינו יכל להגיד, פן ימושני אבי. אני לא רוצה שאבא שלי ימשש אותי, אני לא רוצה שאבא שלי ימשש אותי ויגלה שאני יעקב, אני לא עשיו, אבל אולי זה יקרה. אבל הוא לא אומר פן ימושני, הוא אומר אולי, אני מאוד רוצה שהוא ימשש אותי. אני מאוד רוצה שהוא יגלה את האמת. אמא, את שמת אותי בסיטואציה שהיא לא נוחה לי. זה לא אני. ומה עם רבקה? רבקה לא אוהבת את עשיו. רבקה מבחינתה עשיו מחוק. עשיו לא מחוק. למה? כי אנחנו רואים שרבקה מתייחסת לעשיו כהבן שלה. בנה הגדול, בנה הקטן. למשל, אחרי שיעקב קיבל את הברכות, היא אומרת, למה אשכל גם שניכם יום אחד? רבקה פוחדת לאבד גם את יעקב וגם את עשיו. זה הנקודה. אז היא אוהבת גם את יעקב וגם את עשיו, אבל זה מנוגד לפסוק שאומר, ויאהב יצחק את יעקב ורבקה אוהבת את... ויאהב יצחק את עשיו ורבקה אוהבת את יעקב. שניהם אוהבים את הבנים. יצחק אוהב את עשיו ואת יעקב, ורבקה אוהבת את עשיו ואת יעקב, שניהם הבנים שלהם. אבל חיבה יתרה הייתה לרבקה כלפי יעקב,
וחיבה יתרה הייתה ליצחק כלפי עשיו. ורבקה רוצה לראות את הנבואה מתגשמת. אז למה היא לא מדברת עם יצחק? תדברי עם יצחק, תגידי לי יצחק, תקשיב, הייתה לי נבואה, ויעקב חייב לקבל את הברכות. רבקה הייתה לה יראת כבוד ליצחק. היא לא רוצה לנהל איתו ויכוחים. היא מתביישת להתריס. הוא היה בעיניה עולה תמימה כמו מלאך השם. איך אנחנו רואים את זה? במפגש הראשון. במפגש הראשון, שרבקה באה עם אליעזר, ותצנח מעל הגמל, היא לוקחת את הצעיף ותתכס. היא מכסה את פניה כשהיא רואה את יצחק. היא לא מנהלת איתו ויכוחים. היא אומרת ליעקב, תקשיב, אם אתה לא תיתן לי ברירה, אז אני, איך אומרים? אני אגיד ליעקב, אני אצטרך להגיד ליצחק מה צריך לקרות. אבל היות שאני חושבת שאפשר לסדר את הדברים אחרת, אז אני מבקשת שאתה תלך ותבצע. עכשיו תראו דבר מאוד מעניין. רבקה אימנו רוצה לפתור את הבעיה הטכנית שיעקב הוא איש חלק ועשיו הוא איש שעיר. אז מה היא עושה? היא לוקחת את אורות גדיי העזים ושמה את אורות גדיי העזים על הגוף שלה, של יעקב. אבל זה לא יפתור את הבעיה. כי הגדיי העזים זה משהו מסריח. ויצחק אמור לעלות על זה שיש פה תחפושת של אורות גדיי העזים. רבקה כנראה משאירה משהו לאלוקים. רבקה עושה השתדלות, אבל היא סומכת על הקדוש ברוך הוא שיקיים את הנבואה בדרך שלו. בדרך שלו הוא יקיים את הנבואה. נאמר לה שיעקב יקבל את הברכות, זה יקרה. יעקב מעלה בעיה שהוא איש שעיר, אז היא לוקחת את גדיי העזים, היא שמה לו על האור, והיא אומרת, הסירחון ייפטר, ובאמת זה נפטר. כי כשיצחק קורא ליעקב, שנה והשכחה, הוא אומר לו, בוא, אני רוצה להריח אותך, הוא מריח ריח גן עדן. שם הסנס, והריח של יעקב היה ריח של גן עדן. זה הריח שמריח יצחק כשהוא מתקרב ליעקב. כלומר, הבעיה נפתרה בדרך נס, בידי בורא עולם. הדבר הזה מזכיר סיפור חסידי מאוד מעניין. היה פעם איזה אדמו"ר אחד שנסע עם החסידים שלו בחורף האירופאי הקשה מאוד והקפוא, איזה הלוויה. אז הוא הולך האדמו"ר עם כל החסידים, והם ככה הולכים ברגל, וקר וקפוא ומושלג, וחיות הבר רעבות מאוד, והם נשמחו לטרוף איזה חסיד אחד או שניים. אז הם הולכים ביער, ופתאום הם רואים איזה זאב כזה, עם שיניים חשופות, רוצה לטרוף אותם. החסידים רוצים לברוח, אבל לא נעים להם להשאיר את הרב, אבל הרב לא יכול לברוח, האדמו"ר הזה הוא זקן, הוא לא יכול לרוץ. אמר האדמו"ר לחסידיו, תברחו, תתחבאו, אני אסתדר. כולם מכוסים, בגלל הקור, הפנים, הכל מכוסה, בצעיפים, והיה קפוא מאוד. כל החסידים ברחו, מתחבאים מאחורי העצים, מתחבאים מאחורי הדברים, והאדמו"ר נשאר לבד. הוא לא יודע מה לעשות. פתאום מסתובב האדמו"ר, חושף את הפנים שלו מהצעיף, ומסתכל על זאב בעיניים, והזאב בורח. החסידים הנדהמים מתבצבצים מאחורי העצים, מסתכלים על המחזה, והם בהלם. אז הם יוצאים מן העצים, ושואלים את רבם, תגיד לי כבוד הרב, האדמו"ר, איך עשית את זה? אז הוא אומר כך, האדם נברא בצלם אלוקים. בעלי החיים, כשהאדם הראשון נברא בצלם אלוקים,
בעלי החיים פחדו להסתכל בפנים של האדם הראשון. הוא היה בצלם אלוקים. אז הוא אומר, נכון, אחרי חטא האדם הראשון, הצלם אלוקים שלנו כבר לא מה שהיה, אבל נשאר איזה משהו קטן מתוך העניין. אז הוא אומר, אז אמרתי לעצמי, בוא אני אחשוף את הפנים, אם יש לי צלם אלוקים קצת, אז זה יפחיד את הזאב והוא יברח, ואם אין לי, עדיף שאני אתערב, כי אין לי צלם אלוקים. רבותיי, זה הסיפור של רבקה אימנו. רבקה אימנו אומרת, אני לא יודעת לפתור את הבעיה, אני לא יודעת לפתור את כל הבעיות, אבל אני יכולה לעשות משהו קטן. אני אשים על יעקב אבינו את אורות גדיי העזים. הריח אני לא יודעת לפתור, נשאיר משהו לבורא עולם לטובת העניין. הסיפור הזה, שסיפרנו על הזאבים, זה סיפר אחד מראשי המדינה, בקום המדינה, שהיה מצב מאוד קשה, ולא היה נשקים, ולא היה דברים, אז הוא אמר, אם עם ישראל בא לארצו, בשביל להוות צלם אלוקים, בשביל לייצג את הקדוש ברוך הוא בעולם, אז הזאבים יברחו מאיתנו, כי אנחנו עם השם. אז אם כן, מוריי ורבותיי, אנחנו רואים את הדקדוקים של מעשי האבות, איך רבקה אימנו הצדקת, מצד אחד רואה את בעלה כמלאך אלוקים ולא רוצה להציב אותו, ומצד שני פועלת נמרצות בתוך המציאות, ולנסות לגרום לדברים לקרות. אתם יודעים היה מחלוקות במדינה עד היום, איך מביאים את הגאולה. יש כאלה חושבים, הכל ייפול מן השמיים, בית המקדש מן השמיים, קיבוץ נידחים על מרבד הקסמים, האויבים יברחו בעצמם, והכל יהיה בדרך נס. רבקה אימנו מלמדת אותנו, שגם אם אנחנו יודעים את הנבואות, שקיבצתי איתכם מכל העמים, ונכון יהיה הר בית השם, אנחנו מצווים, לפי רבקה אימנו, להגשים את הנבואות, לא לעמוד מן הצד ולחכות שארץ ישראל תתיישב מאליה. אנחנו מצווים ליישב את ארץ ישראל. לא לחכות לאליהו הנביא שישיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם, אלא אנחנו מצווים להחזיר את העם בתשובה, להחזיר את הרוח לעם ישראל, ולא לחכות שבית המקדש ירד מן השמיים, אלא בעצמנו לעשות את ההתארותא דלתתא, ולהתחיל לבנות את המקדש. מה יגידו הגויים? איך נפתור את הבעיות? מלמדת אותנו רבקה אימנו, לפעמים בחיים צריך להשאיר משהו לבורא עולם. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות, ובעזרת השם בורא עולם יעשה את שלו. שבת שלום לכולם.